Parashat Yitro, Sefer Shemot, Perek Yud Chet. Vayishma Yitro Kohen Midian Choten Moshe, et kol asher asa Elohim le Moshe, uli Israel ammo, ki hotzi Adonai et Israel mim Mitzrayim. Vayikach Yitro Choten Moshe, et Tzippora eshet Moshe, ahar shilluheha. ואת שני בניה אשר שם האחד גרשום, כי אמר גר הייתי בארץ נוכריה, ושם האחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי, ויצילני מחרב פרעו. ויבוא יתרו חותן משה ובניו ואשתו אל משה, אל המדבר, אשר הוא חונה שם הר האלוהים. ויאמר אל משה, אני חותנך יתרו בא אליך ואשתך ושני בניה עמה. ויצא משה לקראת חותנו, וישתחו, וישקלו, וישאלו איש לרעהו לשלום, ויבואו האוהלה. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעה ולמצרים על אודות ישראל, את כל התלאה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני. ויחד יתרו על כל הטובה אשר עשה אדוני לישראל, אשר הצילו מיד מצרים. ויאמר יתרו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. עתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה עולה וזבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם עם חותן משה לפני האלוהים. ויהי ממוחרת, וישב משה לשפוט את העם, ויעמוד העם על משה מן הבוקר עד הערב. וירא חותן משה את כל אשר הוא עושה לעם, ויאמר, מה הדבר הזה אשר אתה עושה לעם? מדוע אתה יושב לבדיך, וכל העם ניצב עליך מן בוקר עד ערב? ויאמר משה לחותנו, כי יבוא אלי העם לדרוש אלוהים, כי יהיה להם דבר בא אלי, ושפטתי בין איש ובין רעהו, והודעתי את חוקי האלוהים ואת תורותיו. ויאמר חותן משה אליו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה. נבול תיבול גם אתה, גם העם הזה אשר עמך, כי כבד ממך הדבר, לא תוכל עשוהו לבדיך. אתה שמע בקולי יעצך, והיא אלוהים עמך, היה אתה לעם מול האלוהים, והבאת אתה את הדברים אל האלוהים, והזהרת אתם את החוקים ואת התורות, והודעת להם את הדרך ילכו בה, ואת המעשה אשר יעשון. ואתה תחזה מכל העם אנשי חיל, יראה אלוהים אנשי אמת שונאי בצע, ושמת עליהם שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. ושפטו את העם בכל עת, והיה כל הדבר הגדול יביאו אליך, וכל הדבר הקטון ישפטו הם, והקל מעליך, ונעשאו איתך. אם את הדבר הזה תעשה, וציבך אלוהים, ויכלת עמוד, וגם כל העם הזה על מקומו יבוא ושלום. וישמע משה לכל חותנו, ויעש כל אשר אמר. ויבחר משה אנשי חיל מכל ישראל, וייתן אותם ראשים על העם, שרי אלפים, שרי מאות, שרי חמישים ושרי עשרות. ושפטו את העם בכל עת, את הדבר הקשה יביאון אל משה, וכל הדבר הקטון ישפוטו הם.
וישלח משה את חותנו, וילך לו אל ארצו.